שלום רב לכם, החדשות. איתכם הערב כאן באולפן, מיקי חיימוביץ' ויעקב אילון, ותחילה הכותרות. הממשלה תדון בקרוב בהצעות להחמיר את תנאי הסגר על השטחים, כך אומר היום ראש הממשלה. במוקד הישיבה, הדיווח על הסכם קהיר. וסוריה מכריזה היום שלא תיכנע למשחק הסחטנות הישראלי בשיחות השלום בוושינגטון. כתבנו לעניינים ערביים, אהרון ברנע מוסר, שכל כלי התקשורת בדמשק הבהירו היום שכל עוד לא תודיע ישראל מפורשות שהיא מכירה בריבונות סורית מלאה בגולן, אין טעם בהמשך השיחות איתה. אולי לא צריכים להיות בפאניקה, אבל הבוקר נדקר בבאר שבע נהג מונית נוסף, מצבו קל, לרקע למעשה הפעם, פלילי. ראש הממשלה התעמק היום במשבר המרצים, אבל גם זה לא עזר. הסטודנטים מחריפים את המאבק, וכתבתנו לענייני חינוך רונית הורוביץ, עם תחילת החודש השני, לשביתה.